כאן רמי במצחה 100 מטר חופשי. למקומות. למקרה השירי, התכוננו, משה הרב באחד, משה סרט, בשתיים נזהר שנהר, ולשחיינים המצטיינים פה בתחרות, ימרו במדליות זהב רמי בשלוש. כרגע ראשון. אורי גורן בארבע, יקיר גירון בחמש. מסתובב על 31-10. בשש. קדימה רמי, אל תחלש, בריכה האחרונה. יוצא ביחד עם יריבו. רמי אין ספק בשיא אדיר. טוב רמי, יורד את הדקה 5. דקה 04:94. דקה חשמל, דקה 04:04. יפה נדם.